שישי בערוץ הראשון. לא הבנתי, אמרתי מה, אני מראה לך אנשים, כולי בלחץ, עכשיו מתחיל הכיף. 5 בשלמים חובבים שאוהבים לארח, הכל יהיה בסדר, אני חייבת לקחת איזה כדור הרגעה. ואוהבים לנצח. אני רוצה לראות שמישהו יעשה את הרוטב הזה ויצא לו כמוני. נפגשים ל5 ארוחות חגיגיות. עפה על המראה. זה היה מאוד לא נעים, כאילו זה היה ממש כמעט בלתי אכיל. בכל ערב יבשל אחד מהם בביתו הפרטי. מנה ראשונה, תחינה. מנה עיקרית, אותי מעניין דבר אחד, איפה יש שווארמה קרוב? וקינוח. אני עושה שבע בגב, בטוסיק, ברגליים. מה הקשר? כאילו, תגידי מה, זה פשוט חשוב עכשיו. אבל הקינוח האמיתי מגיע אחרי הארוחה. אני כל יום במהלך 3 הימים האחרונים עבדתי. למה אתם עליי, אבל מה? כל אחד מהאורחים יעניק ציון סודי למארח. 2. על האירוח היא מקבלת 10. על הצד הקולינרי היא מקבלת 3. רק ביום החמישי אחרי ארוחת הערב האחרונה יגלו המשתתפים מי מהם זוכה במקום הראשון ובנסיעה קולינרית לאיטליה. אין לי מה להוסיף במקרים כאלו על יד שולחן האוכל. רבותיי, אוכלים פה. זה היום השלישי של התחרות בגוש דן, הגוש שחובר לו יחדיו בהמון בטון. בבוקר יום א', הזברה קמה וצפתה בדניס מכינה ארוחה יוקרתית ומפנקת. אני מאוד רוצה לנצח, לא בגלל הפרס, אלא בגלל שאני חושבת שמגיע לי. על כל הקונספט שהיה פה. על הקונספט שכלל אוכל וריקודים סוערים זכתה דניס ל-28 נקודות, מה שאומר שכולם נהנו, חוץ מהזברה. חברים יקרים. אמש נדדה התחרות לראשון לציון, לביתו של מתווך הדירות בן. האורחים לא הסתירו את דעתם על האוכל, לא טעים לנו, זה שמה. ואפילו בן הבין שמצבו קשה. כרגע אני חושב שהסיכוי שנצח בתחרות הוא כמעט בלתי אפשרי. בן אופטימי, כי עם 16 נקודות הסיכוי לגמרי בלתי אפשרי. הערב תגיע החבורה לחולון, לביתו של רותם, כתב וצלם מזון, שינסה להוכיח שהוא יודע להכין אוכל באותה הרמה שהוא יודע לדבר עליו. אני מאמין שאני יכול לתת פייט לשני האורחים שאירחו בימים הקודמים, ללא ספק. מחר נשאר בחולון לארוחה אצל יובל, שביום הוא בשלן חובב ובלילה הוא חולם על התחרות שלנו. שישור בעיה חלמתי שכולם באים אליי, אני הולך אצל חטא, וכאילו שכחתי קוד מצרכים. אין לי מה להכין, לא צריך, כי אני בא לצל חטא ומצפה שעוד לא הכנתי את האוכל ואין לי. תיזהר, לפעמים חלומות מתגשמים. ביום חמישי תנעל את התחרות חן מתל אביב, נערת ההייטק הלבבית. אני חושבת שהם כבר מבינים מהקונטקסט של הדברים שיש בי מעבר למותק קטנה שאפשר לשים על מחזיק מפתחות. ברור, גם אפשר להפריד איתך עגלות בסופר. ובואו נחזור בלית ברירה למאורעות ליל אמש אצל בן. היום הראשון היה היכרות, היום השני, בום. אני מקווה שזה יצא טוב. יצא טוב? כולם שותקים. הפרק קר, העוף פושר. גור. קריר זה נחמד להגיד לכל הקרירה או ענבים קרירים או אבטיח קריר, אבל לא לפרגית. זהו, זה הרעיון. בן המסכן לא דמיין שקריר תהיה המילה הכי חמה שהוא יקבל. אותי מעניין דבר אחד, איפה יש שווארמה קרוב? די, הייתי חייב. ריחמתי על זה, כאילו זה לא נעים. לא נעים ש4 צלחות חזרות מלאות, וואי, כאילו, איזה לא נעים. די עולב. בהחלט לא נעים. אבל לדניס היה ממש לא נעים. הוא הגיש לנו אוכל דוחה, קר, הוא לא יודע לבשל. אני מאמינה שיש בך יכולות. דניס, אני חושבת זה היה משהו נורא תחרותי לעשות, כי בסופו של דבר את מנסה להראות את הפגמים בארוחה של הבן אדם שאנחנו מתארחים אצלו, כדי ששאר האנשים יצביעו ציון נמוך יותר. חבל לי שהיא כל הזמן הרגישה לא נעים בשביל בן. אנחנו לא נמצאים בתחרות של לא נעים, אוי, שלא נפגע, אוי, לא באנו בשביל לפגוע. ברור, באנו לאכול, ועל הדרך להרחיב לבן את האופקים. מה, כאילו, מופיע בדרג. אתה יודע שבדרך כלל מי שעושה דרג זה גבר שהוא גיי. גיי? גייז. המילה יצאה. מה זה לא זיהיתי שהוא גיי? אני לא מבין מה זה דרג, כי זה רחוק ממני, זה דברים שאני אף פעם
לא התעניינתי בזה, אני סטרייט, אני נמשך רק לנשים. בן הופתע, אבל הצליח להגיב בתבונה וברגישות. אתה כן כזה סיסי כזה והכל. לא יכולה לסבול אנשים שמגיבים בצורה כזאת, ובכלל לגלות שבן הוא הומופוב, אז זה בכלל מרתיח. וכשדניס רותחת, כדאי לתפוס מחסה. אבל אם אני אשאל אותך אם יש לך בעיה עם גיי, מה אתה תענה לי? כאילו מה, שאני אצא איתו לקולנוע? זה היה מין עליהום כזה, כולנו על בן, ומסכן, הוא אפילו לא הספיק לדבר. ואתם פה יורים עליי פה צורות, אני יורד באוויר. כן, אני ממש מרחמת עליו, כאילו. התקיפה, המקום הזה של, מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על זה? הייתה קצת אגרסיבית. למה אתם עליי? אבל מה? אני מאמינה שהיא תמשיך לעשות את זה לכולנו, ואם זה יגיע אליי בצורה שתפגע בי, ושכאילו אני ארגיש שזה כבר לא לעניין, וולקאם. וולקאם, כן. היום יהיה בלגן, נדעתי. ועם ההבטחה לבלגן הגיע הזמן לחזור לרותם, המארח של היום. אני מתה לדעת מה בן אדם שכל כך אוהב אוכל, מה האהבה שלו לאוכל, זאת אומרת, מה הוא אוהב להכין, במה הוא טוב. לא נראה לי שהוא יבייש את עצמו. אני אצפה לארוחה בשרית, פלצנית. בוא נראה מה רותם מכין לנו. אני בת רעבה, חבר'ה, כאילו אתם לא... יאללה, נתחיל. מנת פתיחה. למנה הראשונה יגיש רותם מרק קישואים וארטישוק ירושלמי עם גבינת פקורינו ושמן כמהין. גבינת פקורינו ושמן קמין. קמין. תיארתי לעצמי. כן, יש לו פרצוף כזה של מרק קישואים וארטישוק ירושלמי עם גבינת פקורינו ושמן כמהין. הארוחה היום הולכת להיות ארוחה מוקפדת. שזו מילה יפה פלצנית, כמו שחשבתי. אני לא בא אולי חברים לראות משחק כדורגל שאני מכין להם איזה סנדוויץ', אני רוצה לעשות את המיטב שלי. רותם חותך קישור וקולף ארטישוק ירושלמי, הידוע גם בכינויו בטטה כסביה. אתה יודע שזה קר. קר? זה בטטה קרה שלי. זה בטטה קרה שלי. גדול. קבל את זה. איך קוראים לפשטידה מקישור? קיש הו קלינג. רותם מטגן בצל ושום, מוסיף את הארטישוק הירושלמי והקישואים ויוצא קציר ירקות. פשוט קפצה מילה קישואים, ואני לא אוהב קישואים. כי אני לא אתן ביס בקישור, כי אני לא אוהב את המרקם, כאילו. אם הקישואים מרוסקים אני אוכל, אם פחות מרוסקים אז אני אזיז אותם הצידה. כדי שיובל לא ייאלץ להזיז את הקישואים הצידה, הם נטחנים ביחד עם הארטישוק הירושלמי. רותם מוסיף שמנת, מבשל עוד בישול קצר והמרק מוכן. בערב הוא יוסיף למנות גם גבינת פקורינו, טוסטונים ושמן כמהין. ועכשיו, העיקרית. בטח הוא ירשום איזה משפט מטורף שם. מותש מהמנה הראשונה, בן? משהו קיצוני. למנה העיקרית יגיש רותם דג דניס מגולגל עם פירי הרמונים. איזה מעולה זה, דג דניס. שרה דניס שוחה, עם הפן. שוחה, דג דניס. אני כבר אוהבת, זה הדג הכי טעים שיש. דניס זה דג נכניס אותו לתנור, מספיק שהוא טרי, הוא עושה כבר את כל העבודה. אני נורא אוהב דגים, אני ממש אוהב דגים. אני מת על הרמונים, מנה שאני ממש מחכה לה. יש לנו פה פילטים של דג. רותם חוצה את הפילטים של הדניס לשניים. יש פה עוד טיפה עצמות בהידרה המרכזית שאני נפטר מהם. מורח שמן זית, מוסיף פלפל, מלח. לא! ימותו. הרבה מלח, כמה עלי כוסברה, והדניסים מתגלגלים ונכנסים אל תוך תבניות קאפקייקס. זה טריק נחמד, זה צורה עיצובית, זה לא משפיע על הטעם. הדג בעצם מתקבע בצורה עגולה וזה נראה מדליק על הצלחת. כל זה הולך למקרר ויאפה בתנור לקראת ההגשה. ועכשיו לפירי ההרמונים. אני ממש סקרנית לדעת איך עושים פירי הרמונים. אני חושב שזה פירה שעושים מהרמונים, כי פירי תפוחי אדמה עושים מתפוחי אדמה, פירי בטטה עושים מבטטה. האם הוא באמת לוקח את ההרמונים ועושה מזה פירה, או שהוא עושה פירה ותפוחי אדמה ומוסיף להם הרמונים? אני ממש סקרנית לדעת מה הולך להיות שם. והתשובה, פירי ההרמונים של רותם מורכב מתפוחי אדמה והרמונים טחונים. בשלן טוב צריך סכין אחת טובה, סיר אחד טוב, מחבת אחת טובה, וזהו. אבל בשלן מעולה צריך גם מטחנת קפיץ מיוחדת להרמונים. סבבה, זה כבר כמעט הפקה מחית. סוג של... רותם מבשל את תפוחי האדמה, מסנן ומועך עם חמאה, מלח והרמונים טחונים, ונותן למומחה הקולינרי לטעום. ובכן... לא טעים לי.
לא טעים לי. יש זמן לעשות עוד פירה. אולי לא, אני צריך ללכת לקנות עוד ארמונים. עזוב, אתה מכוון גבוה מדי. פשוט זרוק פנימה עוד חבילת חמאה, והם ימותו על זה. אחלה. סבבה לגמרי. בטוח? כי אפשר להוסיף עוד חמאה. וזה הזמן לעבור לקינוח. טרטטן אגסים עם מקל וניל על בצק פילו. יצא טוב, טוב. טרטן אגסים עם מקל וניל על בצק פילו. הוא שיחק אותה, כאילו זאת מנה אין, ידעתי. בן לא ידע. קצת פלצני, לא? רותם קולף ופורס אגסים, שופך כוס סוכר על מחבת שתיכנס גם לתנור, ומוסיף מעט מים. אני הוספתי מים כדי שהסוכר לא יהפך חום ויהפך לקרמל, שזה מדליק ומדהים, זה לא במתכון הזה. הוא מוסיף גרדת לימון, וניל, וכמובן את האגסים. פה יש לי בצק פילו שהבאתי ממקום מיוחד ביפו. אם מישהו יכין טרטטן, ניצחתי אותו, כי אצלי זה על אגסים ועם בצק מיוחד. אם גם אתם רוצים לנצח בטורניר הטרטטן השכונתי, תוכלו למצוא את המתכון של רותם בכתובת שמופיעה עכשיו על המסך. בינתיים רותם עורך את עלי הפילו במעט החמאה שנשארה מהפירה, ומסדר בשכבות מעל האגסים. את התוצאה הוא יכניס לתנור בסמוך להגשה. יש לי ים זמן, פתאום אני קודעת שלא יודע, ננוח קצת כי יש לנו זמן. יאללה, פרגן לעצמך קצת בירה. אתה לוהט. היא ללא אלכוהול. על פני התפריט, רגע מעמד הניצחון. בלי לטעום. וואו, זו ארוחה מטורפת. זה תפריט שנותן ביג פייט. אני חושבת שהתפריט שלו מקסים. אני מתה לאכול את מה שהוא מכין. לוהט כבר אמרנו, רק אל תיתן למחמאות לעלות לך לראש, שלא יתערבבו עם הבלי אלכוהול. מוכנים? מוכנים. רותם הלוהט מוכן ומזומן. כל מה שנשאר לו זה להדליק את הנרות. מהלהיטות של עצמך? אני החבאתי מהמצית. והמצית נכבתה ממך. דווקא בקו הסיום. איזה קו סיום? עכשיו רק מתחילים. והנה מגיעה האורחת הראשונה, חן, ההייטקיסטית התחרוטיסטית מתל אביב. מהממת. תודה. מה נעים? בכיף. מה קורה? מעולה, מה איתך? את לבושה נהדר כהרגלך? קיבלתי מחמאה על הלבוש שלי איך שנכנסתי, זה קצת הפתיע אותי. כי כאילו, זה שלבשתי חצאית פתאום הפך אותי לבן אדם אחר? לא יודעת. עושה רושם שלא. שמפניה? שמפניה? עם אלכוהול? די. שקעתי עלייך. כשאני אומר שמפניה, אני מתכוון לשמפניה, ואני לא מתכוון למבעבע שקוראים לו שמפניה בארץ ישראל. הייתה שמפניה. די, אני פלצנית. בואו נגיד את זה. אני פלצנית, ואני מאוד אוהבת שמפניה, אז עושה לי את זה, שמישהו הביא שמפניה ולא קאבה. זה ממש עושה לי את זה. אביחי, מתרווח. כן. יבוא? והנה מגיעה מי שכבר יצא לה לחפוף שיער עם שמפניה, דניס. תמיד שחשבנו שהיא לא מסוגלת ליותר, את בונה את ההופעות. כמה פרות אפשר להרוג בשביל להתלבש? אחותי, נולדת עם אור, לא צריך להכביר. כן, החצאית הזאת עושה אותך רעה. טוב לך עם השמפניה או זה דרך ככה? מעולה לי. שמפניה הורסת. לקחת עוד קצת, סבבה? או שאתה רוצה לחכות שכולם כאילו יגיעו ויהיה לכולם? לא חשבתי על זה. בזמן שרותם מתלבט אם לבזבז את השמפניה גם על הגברים, דניס חייבת לנקות את השולחן מאתמול. אני כמעט והקטתי את נשמתי מהקבל, שאני בטוחה שזה מה שיהיה. ואני רוצה להגיד לך, ממי, כן. מצאתי אותך מרגישה לא נעים, כאילו מהסיטואציה עם בן, אבל לא יכולנו לברוח מזה. זה לא היה במטרה להיכנס בו ולפגוע בו, זו הייתה הסיטואציה. ואני לא אשב בשולחן ואני אשקר ואני אגיד דברים אחרים כדי להשמיע את האוזניים שלו, ואחר כך אני אגיד דברים אחרים. אני לא אמרתי שלא צריך להגיד, אני פשוט חושבת שהוא היה בשוק, הוא היה מאוד אבל מותקף. הוא אמור להיות בשוק, כי אני מצטערת להגיד לך, לא מגישים כזה אוכל. אנחנו נורא תקפנו אותו. היה שם... לא היה חשוב לו
אם זה טעים לנו. וזה פגע בך? ולא היה מאוד. באמת? ככה את... ככה את חושבת? כן. אני חושבת שהוא עשה הכל. אני לא חושבת שהוא עשה שום מאמץ. רותם מעדיף שהאווירה של אתמול לא תגלוש לארוחה של היום, ובוחר בטקטיקה גברית ידועה, תחינה נרגשת. אני יכול לבקש מכם בקשה אישית? כן. דיברנו על מה שהיה אתמול אצל בן. כן. כשהוא יגיע. זהו, לא מדברים על בן מעכשיו. אני לא יודעת אם תסכימו איתי, אני בטוחה במה שאני אומרת, שהוא הומופוב. טוב, אז מעכשיו. הוא לא הומופוב. הוא לא נחשף. האורח הבא ממש לא הומופוב, הוא ממש כן נחשף. יובל, הדרג קווין מחולון. אין, הוא אלוף. יהיה, שיער פזור. שלום! ובדלת כבר נמצא האורח האחרון, ההוא שאת שמו אסור להגיד. חיבוק לרותם, חיבוק לכן, נשיקה לדניס, ולמי לא נשאר? רגע, אני קודם כל איתה. ראית שאני עושה נתת לי ככה? נשיקה. יש? עבר? יש. ואיתך? חיבוק? נתת לה נשיקה. יופי, עכשיו אתה יובל. הוא לא נתת לו נשיקה. דיר בלה, קטע לכוונת שלה. אני סטרייט לגמרי, אני אוהב רק נשים בסדר, נו. אל תדאג, דניס פה והיא תתקן אותך. היא תתקן את כולם. מה זה אתגר בשבילי? אני חייבת לקחת אותך יום אחד, אם תרשי לי, אני עושה ממך. אני רוצה להצטרף. תקשיבי, אני רואה אותה. רגע, מה את אומרת? שמה שאני לובשת לא יפה? אני אומרת, את גם ככה נראית כמו ילדה, אאוץ'. ואת צריכה, יש מה, זה להוציא ממך החוצה. וואו, אני פשוט לא מסוגלת להמשיך עם זה. כאילו, אני ניסיתי להגיד לה, תקשיבי, את שמה לב שאת יורדת עליי? מה היית עושה? אני הייתי שמה אותך, לדוגמה, במכנס אור, וסט של זדיג עם ניטים. פוניטים, עושה אותך מין סוג של רוקיסטית, כן. אבל רוקיסטית עדינה. אני לא רוקיסטית. זה לא הקטע שלי. אני לא רוצה להתלבש כמוך, לא רוצה לבוש ניטים מפה ועד מחר. אני מבינה, ניטים, גורמטים, הכל סבבה, אין בעיה. תני לי לשים את זה בכסף שלי, איך שאני אוהבת. אני לא יכולה לשלם את המחירים שלך, לא? רמז רמז. להראות לך איך תיראי בטוב. תיקחו אותי לסיבוב בכיכר המדינה. לא. עוד רמז? אל תקני שום דבר, אני אעמיד אותך מול המראה, ואני עושה לך סטייל ותראי את עצמך. היא לא התכוונה לקנות, היא אמרה לי בואי נמדוד ואז נלך. אם אתה קודה לי, זורם. בקיצור, כל הנשים רוקיסטיות. זאת רק שאלה של מחיר. לחיים. העיניים של רותם כבר בוחנות את המנה הראשונה, אבל האוזניים נשארו בסלון. אם זה ילך לכיוון של הצלפות אחד על השני, אני אצליף בהם. הם לא פה בשביל להרוס לי את הערב. קוראים לזה כבוד לבעל הבית. אבל בשביל הכבוד צריך לעבוד, והנה רותם כבר מגיש לאורחים את המנה הראשונה. מרק קישואים וארטישוק ירושלמי עם גבינת פקורינו ושמן כמהי. וואו, מוכשר. כישרון מעליך. נראה מדהים. לחיים. הצלחה. בהצלחה, שיהיה לנו כיף. נו, אז יש כבוד? ארטישוק ירושלמי. תקשיב, זה אחד הביסים הכי טעימים שהכנסתי לפה שלי. וואו. עד כדי כך? של מרק. אני לא אוכלת מרקים. בקיצור, סתם ביס. ממש טעים, יצירתי, מושקע, תכלס, כאילו, ממה שאכלנו עד היום. זה מנה ראשונה שהפתיע. מרק. מרק אני עושה כשאני חולה, לבד, בעצמי. אולי אני קצת פלצנית, אבל אני חושבת שבתחרות כזאת מנה ראשונה צריכה להיות משהו שהוא מנה. אל תפרגני כל כך הרבה, זה יעשה אותך חולה, לבד, עם עצמך. וואו, כל כך טעים. האמת שזו פעם ראשונה שאני אוכל מרק כזה. איזה סוג של מרקים אתה מכיר? יצא לך לטעום? אכלתי מרק... לא נחשב מרק ירקות. מרקים זה לא אני, אבל זאת... מה כן אתה? הכל, כל... נראה לי שהוא על האש. בן, חוץ מקבב, פרגיות, ושווארמה בלאפה, שקשוקה, וכל הסגנון האלה של הדברים האלה, לא מכיר כמעט שום מאכלים אחרים. יכול להיות שלדניס יש סטיגמות על מזרחים, לא שמזרחי זה לא טוב, אבל כנראה שדניס לא מכירה אותי מספיק טוב. זה היה מה זה מתנשא? יש בזה משהו כל כך... אני הייתי בפריז, היה לי בן זוג צרפתי, הכנסתי את כל הגבינות הצופות, יש בזה משהו כזה לא אמיתי. נראה שהם נהנו, אני חייב להגיד בצניעות שאני טעמתי את המרק כשהכנתי אותו, והוא יצא מדהים. דניס עפה עליו. עפה על המרק. בכבוד. סוג של עפה. כשלא טעים אז היא אומרת, כי כמו שלמדנו היא מחוץ למשחק של התחרות,
והיא כבר אחד בפה ואחד בלב. הפוך, גוטה, הפוך. אחד בלב ואחד בפה. עוד יותר הפוך. זה לרתום את הסוסים לפני ששופכים את המים עם התינוקת. כן, על מה דיברנו? אולי זה הזמן לעבור לעיקרית. רותם מכניס את תבנית הקאפקייקס עם הדניס לתנור, ובינתיים האורחים מנצלים את היעדרו ומדברים על הערב שלא מדברים עליו אצל זה שאסור להגיד את שמו. רציתי לדעת מה אתם חשבתם על מה שהיה אתמול, כי אני רוצה לדעת אם אתם הייתם מצפים לקבל אני את זה. מצפה שאם משהו לא יהיה טעים, תגידו לא טעים, וגם תסבירו לי למה לא טעים. אבל היית רוצה לשמוע את זה כמו שזה נאמר אתמול. אני קצת כעסתי איך אתמול. בואי נפתח את הנושא. בואי נפתח את זה. כן, רותם ישמח. גם לך לא משבת מנה, כי לא אכלת. אבל כאילו, אז תגידי למה לא להקשיב לנו, ואז תגיד, אבל חבר'ה, אנחנו יושבים בשולחן עם אורחים וזה, כאילו עם חברים. רותם, אני לא רוצה להלשין, אבל חן אמרה בן. זה יכול נורא להביך, ואני לא רוצה להביך אף אחד. יש לי משהו שנורא מציק לי היום לגבי חן. נראה לי שהיא מנסה יותר מדי להתלקק. פתאום גיליתי שכועסים עליי, על זה שלא יצאתי. ואמרתי, דעתי. ואת רק ניסית להיות נחמדה לבן. תגיד להם, בן. בן, מה אתה חושב? אהבתי את הכנות. אהבת את הכנות? אאוץ'. הרגשתם זה בנוח? כן. זאת מסתבר שבן לקח את זה כאילו, לא התעלף מזה כאילו, בסדר, קיבל את הביקורת. לכן, את קצת שוכחת שאני לא הולך לפתוח מחר מסעדה. לא אמרת לפתוח מסעדה. אין לי מסעדה 30 שנה. אז מה אתה צריך לך ביקורת בונה אם אתה לא הולך לפתוח מסעדה? אני רציתי שתדברו פתוח, מה, שתגידו לא לי, אני ביקורת. חשבתי שאני יודע לבשל. לא מצא חן בעיניי שחן מנסה להיות הסנגורית של בן. זה לא מתאים, אני יודע להסתדר לבד. לבן יש ביטחון עצמי, ובן יודע להסתדר ולצאת מכל מצב ומכל עניין. נשמע אחלה בחור הבן הזה. תביא אותו פעם, שנכיר. אני נורא רציתי להתנצל לפני בן, והרגשתי שברגע שבו ניסיתי לבוא ולהגיד לו, אני איתך, בא אליי ואמר לי, אחי בהתנגדות, אני לא מבין מה את רוצה ממני. זה גמר אותי. אמרתי, מה? המאסטרו מנסה להשתלט על השולחן, אבל הקקופוניה מנצחת. אתה יודע מה? אני רוצה ללחוץ לך את היד, אוקיי? לשמוע את זה שקיבלת את זה בהבנה. ברור שקיבלתי. ולא נפגעת בזה. מה קרה כאן עכשיו? למה אני במיעוט? את לא חושבת שזה יכול היה לפגוע? רותם הנואש מנסה למשוך את תשומת הלב בריקוד מסורתי, אבל היחיד שמתרשם מהריקוד הוא רותם עצמו. וכשגם זה לא עובד, הוא חוזר לאסטרטגיה הבטוחה, תחינה נרגשת. אני יכול להגיד משהו? כן. This is my party and I cry if I want to. מה זאת אומרת? זאת המסיבה שלו, אני יודעת אוקיי, אזכה? זאת לא... לא, אני מבינה. זאת המסיבה שלי. מה? אני לא צריכה שמישהו ילמד אותי אנגלית. whatever, והנה רותם עם המנה העיקרית, פילה דניס מגולגל עם פירי הרמוני. תיאבון. וואו, וואי, זה נראה מהמם. נראה נפלא. רותם מגיש מקסים. נשים את זה על השולחן. אני מתה מפחד. בסדר, העיקר שאת לא נותנת לזה להשפיע עליי. תיאבון. פירה הרמונים עשוי כולו מהרמונים? לא. תפוח זה אדמה. מה שעניין אותי. ממש לא נראה לי הפירה. כאילו יש פירה תפוחי אדמה, יש פירה בטטה. כשאני אומרים פירה הרמונים, אני אמרתי, וואי, איך עושים פירה מהרמונים? זה פירה עם הרמונים. זה לא פירה. אני מצטער שאני כאילו נכנס לקטנות, הניסוח. המנה העיקרית הייתה נחמדה מאוד, על אף שמצאתי שם שערה. זה מפתיע אותי. במיוחד יחשב העובדה שזה כנראה לא מהראש שלך. כן, למדה את הלקח ומתרגלת כנות. רותם מאוד מעריך את זה. המנה הייתה נראית על הצלחת בינוני פלוס, היה קצת שמן שהיה מסביב לצלחת. בפירה היו קצת גושים של תפוחי אדמה, הוא לא היה סמיך מספיק בעיניי, והיו כמה וכמה עצמות בדג. מנה גסה מדי לחך המעודן שלך. לטעמי הדג הדג מעולה. מעולה. מעולה בשביל דג. זה לא וואו, והיו לי תרחישי טעם בפה שאני צריכה לזהות, אבל זו מנה טעימה, בהחלט, וביקשתי עוד. לא הומצא הדג שיש לו רק פילה אחד. דניס בקשה עוד דניס. צריכים לעשות כזה סטיקר. לא באמת צריכים. רותם מנצל את ההזדמנות כדי להכניס את הטרטטן לתנור, וליד השולחן ממשיכים לצלות אתכם. כמה זמן אתם ביחד? 3 שנים. 3 שנים? כן. איפה? שבת? אני לא רציתי לשאול. וואו, לחץ. וואו, זאת השאלה. אוקיי, איפה זה? אני לא מאמינה שאני צריכה להצהיר בפני הרבה אנשים את האהבה שלי לבן זוג שלי, כי הוא יודע את זה, ואני יודעת שהוא אוהב אותי, ואני יודעת, בכל מאודי, שאנחנו נשאר ביחד לנצח. אין לי שום בעיה. את מדברת כמו ילדה בת 16 וחצי.
למה? עברתי כבר אהבות של גיל 16, אני היום במערכת יחסים שאני יודעת שזה כל החיים. איך אתה יכול לבוא ולהגיד? זה נורא שיפוטי. אתה לא מכיר אותנו. אני מאחל לכולם זוגיות, כמו שיש לי ושל אשתי. לחיים. לחיים. אוי בן, אתה מדבר כמו ילד בן 17. ולגבר, במיוחד, אני לא רוצה להשתחצן, אבל לגבר כמוני יש הרבה פיתויים, וכל יום מישהי מתחילה איתי, או כל יומיים מישהי מתחילה איתי והכל. וכל יום אתה אומר לה, די ממי, אנחנו כבר נשואים. מה? לא עובר יום, בלי שהוא כבר מתחילה איתו. די. אולי, כל אחד בטעמו, מה? לא. אני אם הייתי עוברת ברחוב, לא הייתי... את סתם אומרת את זה, כי הוא כבר נשוי. ומפה לשם, הטרטטן מוכן. חברים, הגיע רגע האמת. אוי, אני מריחה אותו. אולי יעבוד לי, אולי לא, אולי כל המנה הולכת להתחרבש לי. צריך להשוויץ. זה רותם. דווקא יובל לא מעריך את השואו? הפכתי דברים בחיי. אוקיי, too much information. אמרתי דברים. אמרתי too much information. איזה אומץ! שלק. זה נשמע טוב. לא, הכל יתפרק. שמעת את הפלק שלי שהתהפך כאילו יפה. אתה מריח את הקינמון? אני ידעתי שהיא תצליח. זה היה לבנות מתח שאני יודע את הסוף. איך שיחקת לנו בלב ככה, איך? המנה האחרונה מוגשת. טרטטן אגסים עם בצק פילו וכדור גלידה. חברים, הגיע הרגע בארוחה שבו אני שם סכו"ם, קחו אותו. חבל, הליכוד. בכל צחוק יש שמץ של 5. וואו, זה משהו שלא נראה לי שחרתי? וואו, מושלם. הלוואי עליי להכין כזה קינוח. לא טעמתי כזה קינוח אצל אנשים בבית אף פעם, זאת אומרת שהם מבשלים בבית. וואו. למה? זה לא פייר. כאילו, הכל חייב להיות מושלם. כאילו, אפשר איזה... אבל תגידה, הוא לא הכין לבד. אתה חייב למצוא משהו, נו. אני מעדיפה את הטרטטן על בצק פריך. וניס מצא משהו? אבל זה לא טעים. יואו, זה נפלא. בטרם טעמתי. נו, אז אני בטוח שאחרי שתטעמי אז בכלל... מאכזב בעיניי. מר, לימון. הרגשתי לימון, לא הרגשתי בכלל הגס, ולי היה נורא קשה להתקדם. בסופו של דבר, חן מצאה את הדרך להתקדם, ואפילו קצת להיפתח. את הפייט של החיים. עשית את זה. כאילו, אתה יודע מה? בוא נגיד, נעשה את זה ככה, עכשיו אתה ואני פה עומדים. אני מעדיפה לנצח אותך, מאשר כל אחד אחר. כאילו, אם ניצחתי אותך, אבל... You have it already. מה אתה אומר, רותם? You have it already? מבחינתי נתתי את כל מה שיש לי לתת. ברור שיש לי כל ניצחון שכרגע המתחרה שלי היא בניס. אני לא חושב שבן כפרה עליו מתחרה שלי. נראה מה יהיה בהמשך השבוע. רותם בחור מקסים. יש לו חן מיוחד, ואני חייבת לציין גם עם הגמגום שלו. מפיל אותי מצחוק, ואני נהניתי. הציון שאני נותן לרותם הוא 7, מכיוון שהיו מעט עצמות בדג. אני נותנת לרותם את הציון 7. אני חושבת שזה ציון יפה, גבוה. תוסיפי לו קצת ניטים והוא בכלל יהיה מושלם. 8. עד כאן רותם צבר 22 נקודות. האם חן תצליח לפרגן ולתת לו את 7 הנקודות שהוא צריך כדי לכבוש את הפסגה? אני אתן לרותם את הציון 8. באמת, בכל הלב, מאחלת לך שאם לא אני אזכה, אז אתה זה הבן אדם שצריך לזכות, באמת. פרגנה, עם 30 נקודות מרשימות, רותם תופס את המקום הראשון. בהחלט סיבה לפתוח בקבוק שמפניה. אמיתית. מחר תתארח החבורה אצל יובל, או לפחות, זה מה שהם חושבים.